אז אהלן לכולם, ומה קורה, וברוכים הבאים לעוד פרק של אימא'לה פתחתי עסק. כל הסודות שלא סיפרו לכם על עולם העסקים, והיום אני נמצא פה עם ערן סורוקה. עכשיו, כולם פה מניח שאם אנשים לא מכירים את ערן סורוקה, אז ערן סורוקה, אני אתן עליו את הרפרנס. אני הייתי בטוח בכלל שהוא איש הספורט, של NBA ומשהו בסגנון, כאילו של ערוץ הספורט, עיתונאות וכאלה. פתאום אני חבר באיזה קבוצה בקהילה של חינוך, וערן מצטרף לקבוצה. ואז אני כזה, רגע. ערן, אתה לא קשור בכלל לעולם הספורט, ואז אני גיליתי שהוא סוג של באטמן פה. אז הייתי שמח, ערן, בוא תציג לנו את עצמך. שלום רותם, שלום למאזינים, למאזינות, לצופות ולצופים, ותודה על ההזמנה. אז אני, כן, צוחק שיש לי חיים כפולים. בשעות היום אני סטארט-אפיסט, בשעות הלילה אני שדרן MBA, בעיקר סופי שבוע בשעות שלא מפריעות לעבודה הרגילה. בין לבין משפחה, חיים ודברים אחרים. וזהו, זה אני ככה לכל מי שלא הבין את הקונטקסט. אני פרשן NBA בערוץ הספורט, אבל יש לנו סטארט-אפ שאנחנו הולכים לדבר עליו, כי זה נראה לי לא פחות מעניין. אבל באתי מעולמות הספורט, ואם תרצה גם נגיע ללמה עולמות הספורט עדיין מלווים אותי גם היום. אוקיי, לגמרי אנחנו נגיע לזה. מתי אתה ישן? אני אגלה לך סוד, אני ישן בתקופה זו יותר טוב ממה שישנתי רוב חיי. כי הייתה תקופה ארוכה מאוד שעבדתי בערוץ 10. עבדתי במעריב ועבדתי בערוץ 10. כשהייתי במעריב פעם היינו מסיימים מדור, סוגרים בעצם עיתון 12 בלילה, 1 בלילה לפעמים, חוזרים הביתה עם האדרנלין, אתה לא נרדם לפני 1:30, 2. ואחר כך הלכתי הדבר היחיד שהוא יותר גרוע, שזה לעבוד באתר אינטרנט, ששם החדשות אף פעם לא נגמרות, כי בספורט אתה סוגר ב-12 בלילה, הלכת לישון. באינטרנט, ב-2 לפנות בוקר פתאום יש דאעש מחליטים להפציץ את פריז, או שאריק שרון מת, או דברים הכי הזויים יכולים לקרות באמצע הלילה, או שמעון פרס, ואז אתה לא משנה באיזה שעה, אתה נמצא במערכת, ואין לך יום ואין לך לילה, ואתה כל הזמן בלופים. אז מה בעצם, זה מטורף, ואיך הגעת מעולם של העיתונות לעולם הסטארט-אפ שאתה אומר לנו אותו עכשיו, כאילו מה? אני קודם כל אני אומר שנשארתי בעולם התקשורת, רק במקום תקשורת בין בני אדם, תקשורת בין בני אדם למכונות. אני בן אדם שהתחלתי, קודם כל התחלתי בעיתונות בגיל 15.5. זה היה בתפקיד הכי קטן שיש, כלומר אני הרצתי אז את מעריב ספורט, אני מאוד אהבתי לקרוא בעיקר 4 אנשים, עופר שלח, ערן סלע, בן כספית שהיה סיקר את הפועל חולון, וקובי שם טוב, ואני מאוד אהבתי לקרוא אותם, ואני התחלתי לכתוב ככה על הפועל חולון שאני אוהדתי, ואמרתי, טוב, נראה לי שאני כותב בסדר אובייקטיבית, כמובן שהייתי מאוד אובייקטיבי, שלחתי להם את הכתבות ואמרתי, אני רוצה לעבוד במעריב ספורט, לא אכפת לי במה. ואמרו לי, תקשיב, אתה ילד, כאילו אתה עוד לא בן 15, זה היה אז פברואר 96, הלכו לי כזה פיסת נייר של אתה צעיר מדי. אמרו לי, תנסה בקיץ, אז ניסיתי בקיץ, ועוד לא היו עוד כאילו סלולרים, התקשרתי וחיכיתי שיענו שם, ובסוף ענו לי ואמרו לי בסוף אחרי זה, טוב, כתב ליגת הנוער שלנו מתגייס, אתה יכול לבוא, אנחנו מזהירים אותך מראש, זה תפקיד של 60 מילה ביום שני, 60 מילה ביום שלישי, זהו, זה התפקיד שלך. אתה רוצה תיקח? אמרתי כן. ישר אמרתי כן, זה לא הייתה שאלה בכלל. התחלתי משם, לאט לקחתי עוד ליגות, התחלתי לעשות סטטיסטיקות, קיבלתי קצת לעשות פה ושם עוד פרויקטים של צבע, והגעתי לגלי צה"ל וחזרתי בתור עורך וצמחתי, ואני אתעכב על איזה משהו קטן שקרה ב-2007, כי זה משהו שחשוב וגם להבין את עצמי, עוד לפני הצבא, כשכתבתי במעריב, אז כתבתי את ליגת הנוער כאמור 60 מילה בשבוע, 70 מילה בשבוע. אבל הייתי מקבל סיפורים, והייתי מקבל מי היה טוב ומי קלה, וסיפורים של משחקים, האלה רצו 20-0, הוא קלה 35 נקודות, שבעיתון אין לך מקום באמת לכתוב על זה יותר מדי, כי העיתון מאוד צפוף. אז אמרתי, בוא נכתוב בדבר החדש הזה שנקרא אינטרנט. נדבר איתכם לסוף שנות ה-90. היה אתר שקוראים לו ספסל. ניהל אותו בחור מאוד נחמד, שקוראים לו שלומי פרי, שהיום הוא מנכ"ל ליגת העל בכדורסל, ואני כתבתי אצלו הרחבה, באישור כמובן של החבר'ה ממעריב, והייתי כותב 300 מילה, המשחק הזה היה ככה, הייתי הולך לראות משחקים, מראיין קצת. אז זה ככה, כל פעם הייתי, מעבר לעבודה הרגילה שלי, חיפשתי קצת האקסטרות תמיד, איפה אפשר להוסיף, איפה אפשר לרענן, איפה אפשר לחדש. וכשהייתי במעריב, אז חזרתי למעריב כעורך עמודים, ואז ב-2007 מעריב החליט שהוא הולך לעשות מהלך. לתת נוקאוט לידיעות אחרונות. עכשיו, זה בערך כמו שאתה תגיד שעכשיו אני, לא יודע מה, יצרן משקאות קלים קטן מהדרום, ואני הולך לתת נוקאוט לחברת משקאות קלים גדולה.
פערי הכוחות לא היו כאלה, אבל כדי לתת להם נוקאוט היה צריך לעשות משהו מיוחד. ואנחנו החלטנו אז במעריב שעושים 16 עמודים כל יום, ו20 בימי ראשון. של ספורט? של ספורט. איך אתה ממלא 16 עמודים כל יום בזה? בתור התחלה אלוהים יודע, והדבר השני היה סורוקה, בוא נעשה את זה. אז חשבנו על כל מיני דברים, כמו מדור שבועי של אופניים, כמו מדור יומי של 2 עמודים של כושר ובריאות ואיכות חיים. ללכת לראיין לספורטאי עבר, לשאול אותו על הרגלי האימונים שלו, ולעשות כל מיני דברים כאלה, מדור סאטירה, כפולה שבועית על ענפים אולימפיים וכאלה. ונתנו לי לבנות את זה, וזו הייתה הפעם הראשונה שבעצם יצא לי להוביל מהלך ארגוני גדול. של חדשנות, של הטמעת חדשנות, של ללכת ולדבר עם האנשים, להבין איך זה משרת גם את קהל היעד, וגם את האנשים שמשתמשים בזה איתך בתוך המערכת. כי לא יכלנו לגייס עכשיו עוד 20 איש לעבוד. אז היינו צריכים להגיע למצב שבאמת כל העימוד יהיה מאוד מודולרי. נניח כתבה אחת של 500 מילה, או כתבה אחת של 1,000 מילה, ועוד כמה פיצ'רים קטנים כאלה, ואז אתה יכול לסגור כפולה בחצי שעה. להעיף אותה, ואז נשאר לך זמן לעבוד את 6 שעות האחרות של המשמרת. ומשם, אחרי כמה שנים, הגעתי להיות עורך מדור הספורט בגיל 31. מעריב היה אז בתקופה לא כל כך טובה, ואז קיבלתי טלפון ממישהו שעבד איתי במעריב, ומונה לעורך הראשי של ננה 10. והוא אמר, תשמע, עוזב אצלי ראש מחלקת האקטואליה בננה 10, וזה תפקיד שיש בו מעט מאוד אנשים, לא סופרים אותם, הם משלמים גרוע, הם מבואסים תבוא, אפשר רק לעלות מכאן. אז בשבילי זה היה נקודה לצאת גם מהספורט וגם מהפרינט. לעזוב את כל הספורט לגמרי, כל מה שהשקעת בו כל השנים, ללכת לאקטואליה, ספציפית בננה 10, שהיה, זה אם אני מבין נכון, ולשם הלכתי, כי ספורט, שוב, אני חולה ספורט, אני בגיל 8-7, גרתי 300 מטר מהמגרש של צפרירים חולון, הייתה פעם קבוצה כזאת, והייתי שומע בימי שישי את הקהל, אני ואחי היינו הולכים, והיינו הולכים לכיכר קוגל, גדלנו בחולון, ושואלים כמה. עכשיו, לא ידענו נגד מי הם משחקים, באנו בביטחון לאנשים, ושאלנו אותם כמה נגמר. אז ככה אני התחלתי בספורט. אבל בתוך ספורט, זה אף פעם לא נגמר בספורט. כל מי שמתעסק בספורט מעבר לשכונתיות של ההוא אמר ראו, וההוא כמה, ואם ההוא באת שמאל או באת ימינה, כמו בפרק עם פיני, ספורט זה הרבה יותר מספורט. וספורט מלמד אותך המון על החיים, על פוליטיקה ועל לאומיות ועל חברה ועל יחסי עבודה ועל כלכלה ועל ייצוא ועל הכל. ובגלל זה עניין אותי מאוד ללכת לאקטואליה, ששם זה טווח הרבה יותר נרחב, וגם ללכת ולנהל מערכת אונליין. אני הייתי מאוד מאוד מחסידי השילוב של אונליין בתוך הפרינט של מעריב, ונתתי המון דברים לאינטרנט, והייתי עושה להם המון הרחבות גם כשלא הייתי צריך. ופתאום לנהל משהו של אונליין, אז זה באמת היה הזדמנות, ושם, אחרי 2.5 כראש דסק אקטואליה ורדיו, מוניתי לעורך הראשי של האתר, של ערוץ 10, שהיה אז ננה 10, וביום הראשון שלי תפס אותי המנכ"ל המדהים שלי, יואב הלדמן, ואמר לי, אתי, מנהל את הפרויקטים ואתה, אתם בונים אתר חדש, אנחנו זורקים את ננה 10 לפח. וזה היה המוצר הטכנולוגי הראשון שבניתי, הטכנולוגי. ומשם התחלתי להגיד בדיעבד שהתחלתי לעבוד בהייטק בלי לדעת שאני עובד בהייטק. כי במקביל לניהול של כל הדברים, במקביל לאינטגרציה מטורפת שעשינו בין מחלקת הטלוויזיה למחלקת האינטרנט והרדיו, אז היינו צריכים לבנות אתר מאפס. והסתכלנו באתר ההוא ואני אומר לאתי, אני רוצה שההדר פה, הכותרת פה תהיה פה, ואני רוצה שהמבנה של העמוד יהיה ככה. והטמענו כל מיני דברים חדשים. ממש שישורים של UX UI כזה. לגמרי. כאילו חוויית משתמש. אתי אחד האנשים הכי מבריקים שעבדתי איתם. בהמשך צרפו מנהלת פרויקטים שקראו לנוי, וצרפתי את מנהל החדשות תחתיי שקראו לו גיל, שעבדנו ביחד במעריב כמה שנים קודם, ובנינו בעצם ארבעתנו את האתר מאפס. וזה היה תהליך מדהים. בין היתר, כי החברה הטכנולוגית שעשתה לנו את זה, הייתה קצת לא הכי מתאימה לזה, אז תהליך שהיה אמור לקחת חצי שנה לקח כמעט 2 שנתיים. ובתקופה הזאת היינו ה-QA של עצמנו, עשינו הטמעות לעצמנו, למדתי את כל הנושא של SEO, של איך אתה מגיע למקומות הראשונים בגוגל, ישבתי עם מומחי ה-SEO שהיה לנו, ותרגמתי את זה להוראות פרקטיות של איך אתה, בסופו של דבר אתה מבין... מה אתה שותל בפנים, מה אתה דואג שיהיה. בדיוק, נכון, איך אתה עושה את זה, ובאמת האתר, ברגע שהוא עבד, היינו מופיעים במקומות הראשונים בגוגל בכל פעם. וזה באמת הראה איך אתה... והדבר הזה פתח לי את התיאבון לעולם של סטארט-אפים ושל הייטק. ו-2019, מיזוג של רשת וערוץ 10, הייתי 3 שנים עורך הראשי של האתר של ערוץ 10, שבנינו אותו מחדש, מיתוג מחדש, הכל מחדש. והאתר עשה תוצאות עסקיות פנטסטיות,
הרבה יותר טובות מאשר מה שקרה בטלוויזיה, ושוב, בטלוויזיה לא אשמה, כי זה שוק אכזרי, והיו צריכים לבחור, הקברניטים של הערוץ המשותף, אם רוצים את האסטרטגיה הדיגיטלית שלי, שבגדול הייתה לשמור אנשים בתוך הנכסים הדיגיטליים של ערוץ 10, כדי שנוכל למנטז את זה, לעשות כסף על כל צפייה, לבין אסטרטגיית הדיגיטל של רשת, שהייתה, אנחנו מפיצים את החומרים שלנו לכל עבר, מה שחשוב לנו זה החשיפות, פשוט פחות ההכנסות. שלפרסם את זה לכל עבר, תן לי להבין רגע יותר נכון לטובת הצופים. אנחנו נותנים מלא תוכן, אנחנו לא בונים על הפרסומות שלנו, אנחנו נותנים יותר מרחבי חשיפה ופרסומת לגוגל, לתת כאילו פרסומות באתר. בדיוק, אני אתן לך דוגמה, יש עכשיו פרק של תוכנית ריאליטי, אני עכשיו לוקח 5 דקות ושם את כל ה5 דקות קומפלט בפייסבוק, או ביוטיוב. עכשיו אתה צופה ביוטיוב, אתה תראה את הפרסומת, חלק גדול מההכנסות ילכו ליוטיוב. עכשיו, אני אומר לך את אותן 5 דקות, אני שולח לך את זה כקטע באפליקציה. בשביל זה אתה תצטרך להיכנס לאפליקציה שלי, של ערוץ 10, אבל כל ההכנסות ילכו אליי. עכשיו, המספרים שלי של צפיות, לעומת המספרים שלהם, היו פחות טובים, כי הרבה יותר קל לך כשאתה לא צריך לשלם על זה, כשאתה לא צריך להיכנס לאפליקציה מיוחדת. אבל ההכנסות היו אצלנו, בצד שלנו, בצד שלהם בעיקר היו חשיפות. אז שוב, לא נכנס לשיקולים שלהם, העדיפו שם את האסטרטגיה שלהם. עד היום אנשים במה שהיה פעם ערוץ 10 בוכים על זה שלא הקשיבו, אבל זה כבר סיפור אחר. ואז אמרתי, אוקיי, הייתי עוד כחצי שנה ראש דסק סדרות הכתבות במהדורה המרכזית של ערוץ 10, שהיה סופר סופר מעניין וגם סופר סופר קשה, כי אני לא איש של דוקו, והיה קשה ללמוד תוך כדי תנועה כשיש כל כך הרבה אילוצים וכל כך הרבה דברים שיושבים לך על הראש. ואז אמרתי, אוקיי, 23 שנה בתקשורת זה כיף, אני רוצה לעשות משהו אחר, העולם של ההייטק נראה לי מעניין, בטח יש משהו שאפשר לעשות שם בחוץ. וואו, איך בעצם אחרי 23 שנה בעולם התקשורת, העיתונאות וספורט טיפה, אתה עובר לעולם ההייטק ואפילו סטארט-אפ אמרת? כאילו... כן, התחלתי, המקום הראשון שעבדתי בו הייתה 365 סקורס, אפליקציית לייב סקורינג, ששם באמת זה היה טבילת אש הראשונה שלי בעולם ההייטק, אבל הרגשתי עדיין שאני עובד בספורט, כי מן הסתם זה אפליקציית לייב סקורינג, ובעצם הייתי סוג של עורך מדור ספורט של 20 איש ב4 שפות שונות ברחבי העולם, שזו הייתה חוויה מאוד מעניינת. עכשיו, אני חייב להגיד משהו, כי כמו שאמרת, אחד הדברים היפים שאתה יכול להגיד זה שאתה רוצה להראות לאנשים את הצדדים הפחות יפים. אז זה לא עניין של צדדים פחות יפים, כמו עניין של... יש המון דברים שאתה עושה כעיתונאי, שיכולים לעזור לך אחר כך בהייטק, אבל זה עדיין עולם שונה לגמרי. ואת החלק הראשון אני למדתי, ואת החלק השני אני למדתי. בהייטק אתה הרבה יותר ממוקד ביצועים ו-KPIs ועמידה ביעדים, מאשר בעיתונות. נכון שבעיתונות יש לך רייטינג יומי ואתה מסתכל על זה, אבל בעיתונות הרבה פעמים אתה נע על סמך, כלומר, לא תמיד אתה יכול להכתיב. בהייטק אתה מפתח מוצר, אז אתה יכול לפתח את המוצר במשך 2 בעיתונות אתה יכול לעבוד על פרויקט שישודר היום ב8, ואז ב5-8 אדם חשוב נפטר וכל הליינאפ של המהדורה משתנה. אז בהייטק דברים הרבה יותר ממוקדים. אבל כן, דברים שאתה עושה בעיתונות, א', זה קישורים בין אישיים שמאוד משרתים אותך אחר כך בהייטק. אם זה לגייס אנשים, אם זה לגייס אנשים למשימה. אמר לי פעם המנכ"ל של חברת החדשות, של חדשות 10, גולן יוחפז, שאלתי אותו בשלב מסוים כזה בשיחה חברית כזאת, תגיד, למה אתה הכי נהנה לעבוד איתי? הוא אמר לי, אתה מחבר אנשים. כלומר, היכולת לקחת צוות ולהסביר לאנשים, להסביר לכתבים שרגילים לעבוד רק לדדליין של 8 בערב, למה הם יכולים להוציא סיפור בלעדי באינטרנט, ב3 אחרי צהריים, כי הסיפור הזה כרגע מתוכנן להיות ב8:27 במהדורה, הוא לא יפתח את המהדורה. אז אם תציע אותו ב3, כולם ידעו שהפרסום הראשון היה אצלך, וב8 בערב כשהיריבים שלך עדיין ירדפו אחרי המידע, אתה כבר תהיה בפולו-אפ. להסביר לכתבים למה הדבר הזה עובד, זאת יכולת שהיא invaluable אחר כך כשאתה הולך להייטק. ולדעת להסתכל, בטח כשאתה עובד בדסק, לדעת להיות עם מבט רוחבי, מבט על. איך אתה לא רק מסתכל עכשיו על הכאן ועל העכשיו, אלא בעצם מה שעשיתי בתור עורך האתר, הסתכלתי גם על הכאן והעכשיו, ואם עכשיו מת ג'ורג' מייקל, אז צריך לעשות כתבה על ג'ורג' מייקל, אבל במקביל אתה ממשיך לבנות את האתר, במקביל אתה ממשיך להסתכל על יעדים ארוכי טווח, והדבר הזה מאוד מאוד שימש אותי אחר כך. עכשיו, עדיין המעבר להייטק לא היה חלק כמו שציפיתי, ועל כל זה אפשר להוסיף שבמרס 2020 הגיע לעולם, התפשטה לעולם הקורונה, ונגמרו המשחקים. אז 365 ואני נפרדנו כידידים, יש עדיין הרבה חברים טובים שם, ואני כיף לעקוב אחרי ההתקדמות,
ההתקדמות שלהם, ואני רואה אותם מצליחים, וזה עושה טוב על הנשמה, כי אנשים מדהימים. וגם למדתי מהם המון, באמת, על העולם הזה של ההייטק. קורונה, מיליון ישראלים איבדו את עבודתם, וגם אני מחפש מקום עבודה, וככל שבניתי את האתר, מאוד התעניינתי בתחום הזה של סטארט-אפים ושל אוטומציה של תוכן. היה גם כנס שהשתתפתי בו בפורטוגל, בספטמבר 2017, שפגשתי פעם ראשונה את העולם הזה של הסטארט-אפים מקרוב, והיה שם מפגש של פאבלישרים, כלי תקשורת בעצם וסטארט-אפים, וזה מאוד עניין אותי. ואז התחום של הצ'טבוטים בעצם עניין אותי, והצטרפתי לחברה שקראו לה קוקו-האב, חברה שהייתה בתחילת דרכה, בעצם יצרה פלטפורמה לכותבי בוטים. עכשיו, אחד הדברים שאתה צריך לעשות שם, זה קודם כל לדעת לשווק, לדעת לספר סיפור, שזה מה שעשינו בעיתונות. הרי הקווים המשיקים בין עיתונות לבין שיווק, והרבה עיתונאים לא יודעו בזה, הם מאוד מאוד גדולים. הרי אם לא תדע לספר את הסיפור שלך, א', לא תצליח לשכנע את עורך המהדורה, וב', גם אם תצליח לשכנע את עורך המהדורה, אנשים לא יצפו בו. אז היום תשומת הלב, דבר איתך על עידן שפחות היו רשתות חברתיות, והן התחילו להיכנס, והן התחילו לספק תחרות. היום התחרות על תשומת הלב שלך, שלי, של המאזינים, היא פסיכית. כל רגע נתון אנשים רוצים את תשומת הלב שלך, כי הם רוצים לעשות ממנה כסף. ובשביל זה אתה חייב לדעת לספר את הסיפור שלך, ובשביל זה אתה חייב להיות סטורי טלר, כמו שאני, במובן הזה. אז את זה ידעתי לעשות. ואז היה צריך לדעת גם לכתוב את השיחות של הצ'טבוט עצמו. ושם... רק בשביל הבנה, צ'טבוט סטייל צ'אט GPT כזה? שנדבר איתך, או צ'טבוט, מה זה אומר צ'טבוט, בשביל שנבין? זה התחיל בפלטפורמה לעסקים. לדוגמה, אתה נכנס ויש לך חנות פרחים, שקוראים לה רותם פרחים. אתה באתר שלך, אתה שם בועה קטנה, שאתה נכנס ומתחיל להתכתב איתה, ואומר, היי, שלום, הגעתם לרותם פרחים, ואיזה פרחים אתה רוצה? ואני רוצה קלניות. יפה, עכשיו, בבקאנד אתה הכנסת שקלניות, אתה יכול, זה עולה 15 שקלים לזר, ואתה אומר, אוקיי, קלניות עולות 15 שקלים לזר. האם תרצה לבוא לאסוף, או שנשלח אליך? בקיצור, אתה כותב שיחה עם לקוח, כאילו אתה בן אדם אמיתי, רק שמנהל אותה צ'אט. אתה חושב על כל האופציות שלקוח יכול לענות, ואז מזה אתה מכין מאגר של תשובות, ואז אתה פשוט נותן את המערכת הזאת שתפעל. תרשים שיחה, כמו שאתה מעביר תדרוך לנציג מחירות. אתה נותן לו תסריט שיחה, אותו דבר אתה נותן אותו לצ'אט, וזה עושה את זה אוטומטית. אז החברה הזאת במקור הייתה פלטפורמה לאנשים כאלה, שכותבים צ'אטבוטים. וזה היה מעניין, אבל התחרות שם היו בערך 1,000 פלטפורמות כאלה, וכל האנשים שעסקו בזה בעולם היו כמה אלפים, שרובם כבר היו מקובעים על כמה חברות גדולות בתחום. ואז קרו שני דברים. קודם כל אמרתי לאנשים, התחום הזה של האנשים שכותבים צ'טבוטים הוא מאוד קטן, אבל אני רוצה לפתוח את זה לאנשים שלא עושים את זה. אנשים שצריך להסביר להם כמה זה קל לעשות את זה, כי זאת הייתה פלטפורמה שלא דרשה ממך לתכנת, בניגוד להרבה פלטפורמות אחרות. זה לא היה שימוש בפייתון, ג'אווה, משהו היה, בסגנון? אבל בבקאנד. בצד משתמש, אתה בא, נניח הפלטפורמה הזאת קראו לזה Co-Hub, כי זה היה Conversational Components, Hub של Conversational Components. זה אומר שנניח בוא נתרגל צ'טבוט. אתה עכשיו רוצה לכתוב צ'טבוט, אז אני אומר, איך קוראים לך? רותם. יפה, תודה רבה, רותם. אז אני זוכר שקוראים לך רותם, כי אמרת את המילה רותם. אבל עכשיו אני אשאל אותך עוד שאלה, ואתה תגיד, השם שלי הוא רותם. איך קוראים לך? השם שלי הוא רותם. נעים להכיר, השם שלי הוא רותם. בוא נלך עוד יותר. עכשיו, אתה יודע מה, אתה תשאל אותי. מה שלומך? תשאל אותי איך קוראים לך. ערן? איך קוראים לך? למה אתה שואל? נעים להכיר, למה אתה שואל? אז אנחנו, לדוגמה, היה את הקטע הזה שאנחנו בעצם אמרנו, אם אתה אומר, למה אתה שואל? יש לי כבר את התשובה מוכנה, ואתה יכול גם קצת לשנות אותה. זה היה פלטפורמה שקצת לקחה את הסיפור הזה של צ'טבוטים, לעשות את זה עוד יותר קל, ואז אמרתי, בוא נלך לאנשים מתחום התוכן, מתחום המרקטינג ומתחום ה-UX, ונסביר להם כמה קל לבנות צ'טבוט. והתראיינתי, והיה מאוד מעניין, זה היה דבר אחד. דבר שני, הצוות שעמד בראש החברה אז חן בוסקילה שהיה CTO, אח שלו יקיר, לימים מנכ"ל קוקו-האב, הם הציעו רעיון לחבר אבטר. בעצם שאתה צ'טבוט, ואז אתה יכול לחבר לו אבטר ולהזמין אותו איתך לשיחת זום. לדבר איתו כאילו זה בן אדם אמיתי. וזה כבר שם אותנו על המפה. ואז הייתה לנו טכנולוגיה מגניבה, עברנו ליקיר המנכ"ל, עברנו למשרדים בתל אביב, והמנכ"ל תפס אותי, ושאלנו אותו מה היעדים, והוא אמר, תקשיבו, זה היה לי ולמירי שעבדה איתי בסושיאל, והוא אמר לנו, יש לנו עכשיו טכנולוגיה מגניבה, אנחנו צריכים למצוא את הפרודקט מרקט פיט. את ההתאמה לשוק. נעשה 100 דברים, 99 מהם תיכשל, באחד שנצליח נבנה עליו חברה. אז התחלנו לעשות כל מיני דברים. שמע, איזה מיינדסט פסיכי. כאילו, אני חייב להגיד, זה מיינדסט מטורף של בן אדם
יודע אני אצליח, אבל אני מתכונן לאכול הרבה חרא, אבל נצליח. כאילו. זה מיינדסט יזמי, וזה יאמר לזכותו. ואנחנו התחלנו לעשות כל מיני ורטיקלים, וכל מיני דברים, וכל מיני התנסויות, ובסופו של דבר, תוך כמה חודשים הבנתי שיש משהו, שעלינו על איזשהו pain point מאוד מרכזי בעולמות של חינוך, בעיקר בעולמות של לימוד שפה. הכירו אותנו המפקחת הארצית על לימודי האנגלית באותה תקופה, והיא אמרה, אוקיי, אם אני עכשיו נותן לתלמיד, הרי אם עכשיו אתה לומד בכיתה, 35 ילדים סביבך, ואתם לומדים עכשיו אנגלית, ואתה צריך לדבר באנגלית. אתה צריך עכשיו להגיד משפט באנגלית מול כל הכיתה. ירדו לך, אני לא רוצה להגיד מה, כי אתה תגיד, אם אני אגיד משהו לא נכון, כולם יצחקו עליי, בגלל שאני אמרתי גרנדמייזר, במקום גרנדמאדר. אז כשאתה מדבר עם זה בכיתה, אז קשה לך. יש לך בעיות של ביטחון ומחסום בושה. כשאתה מדבר עם הדמויות האלה בבית, אין לך את המחסום הזה. אתה עכשיו חוזר מהאוטובוס, אתה יורד עם הכלב, אתה חוזר מדייט, אתה פותח ומתרגל 3 דקות שיחה. וראינו שהדבר הזה עובד. וזה התחיל לקחת אותנו לעולמות של החינוך. וראינו שהדבר הזה יכול לעבוד בצד של התלמידים, ועכשיו היינו צריכים להתאים אותו לצד של המורים. אז משרד החינוך מאוד התלהב מהדבר הזה, והזמינו אותי להעביר סדנאות למורים, 3 שעות כל סדנה בנובמבר 2021, והפלטפורמה, למרות שהייתה no-coded, היה בה איזשהו אלמנט שמצריך כתיבה של דולר, סימן של דולר. ברגע שעשיתי את זה, חצי כיתה התרסקה לי על הכיסאות, והבנתי שזה לא הולך לעבוד. קמה אחת המורות ואמרה, ערן, זה כלי מעולה, אנחנו לא נשתמש בו כרגע, תעשה טמפלטים למורים, אנחנו נשתמש. חזרתי למערכת. מה זאת אומרת לרשום אבל סימן של דולר? כי תיקח אותי טיפה אחורה, אחורה, אני לא מבין. נניח לדוגמה, אני שאלתי אותך איך קוראים לך, ואתה אמרת רותם. אז אני שמרתי את זה כפרמטר של name. עכשיו אני רוצה לרפרר אליך במהלך השיחה, אז אני אומר, so, name, אז את ה-name אני צריך לכתוב בתוך סוגריים מסולסלים. ודבר הזה, מורים רואים את זה, זה בערך כמו, באמת, ככה תכוון לראש. יש מורים שכן הסתדרו עם זה, הרבה מורים הייתה מורה שבסוף ההרצאה כבר היה לה צ'טבוט שעבד באתר של הבית ספר, אבל היו מורים שהיו פחות טכנולוגיים במובן הזה, והם רק רוצים כלי שיעזור להם, הם לא רוצים עכשיו, מבחינתם זה היה... להבין את מאחורי הקלעים, לתכנת בעצמם. אז אמרנו, אנחנו צריכים לעשות טמפלטים למורים, הלכתי למשרד ואמרתי לי, יקיר ולכן, אנחנו מתחילים לעשות טמפלטים למורים. מצאנו את סמינר הקיבוצים, סטודנטיות של דוקטור בטי שרייבר ושל דוקטור אורית סייכנר, היו הדיזיין פרטנרס שלנו, ועוד מורים פרטיים לאנגלית, ובנינו טמפלט שמורים יכולים כמו קהוט, להכניס את השאלות, להכניס את התשובות, ובום, והדבר הזה יעבוד. ובמקביל זכינו בתחרות שקראו לה Global EdTech Startup Awards של מיינדסט, זכינו שם במקום הראשון בישראל, ונבחרנו לייצג את ישראל בתערוכה הכי גדולה של טכנולוגיה בחינוך בבריטניה, והדבר הזה נתן לנו תנופה, נתן לנו טרקשן, ובעצם מצאנו משהו שעובד. והתחלנו לרוץ עם זה קדימה. על גג העולם. על גג העולם, כן. עכשיו, זה עוד לא היה על גג העולם, כי כביכול היה לנו את הטרקשן, אבל עדיין פיגרנו ברמה של לתת למורים בעצם את כל החבילה. היינו צריכים בעצם להבין שמפלטפורמה שמאפשרת לך לעשות הכל דברים אמיתיים, מאמן כושר אישי בוואטסאפ, בוט טלפוני שמוכר מערכות אנרגיה סולארית בארצות הברית, דמות וירטואלית לבית הלוויות בדרום אפריקה, ובוט וואטסאפ להשקעות בנדלן. הרבה לפני ChatGPT, הרבה לפני... לא ChatGPT, לפני ChatGPT, כן, שוב, הטכנולוגיות של GPT קיימות. כן, קיימות, אבל הרבה לפני שיצא הדבר הזה שנקרא ChatGPT של OpenAI, שהיום זמין לכולם. נכון. אני אגיד לך משהו שרוב מאזיניכם אולי, רוב מאזינים אולי לא יודעים. כל הנושא הזה של צ'טבוט שמבין מה אתה אומר ועונה לך, קיים מ-1966. אלייזה של ג'וזף וייטנבאום, יהודי יקר. היום מה שהשתנה עם ChatGPT זה מה שנקרא פרוליפרציה, התפוצה. הנגישות של כל אחד לכלים האלה. בדיוק. וזאת המהפכה, באמת אחת הגדולות, אנחנו רואים של תקופתנו, לא צריך אותי בשביל להסביר את זה, אבל... כן השתמשנו בזה, אז ברגע שאתה פלטפורמה, אז כל לקוח רוצה לקחת את זה לכיוון אחר. אז הלקוח של הנדל"ן רוצה עכשיו להכניס את האלמנט הזה, והלקוח של הבוט אנרגיה רוצה להכניס את הדבר הזה. אז צריך להבין, כשאתה מחליט לעשות פיבוט כזה, בעצם זה אומר שפיצ'רים שעבדת עליהם אתה זורק ואתה מתחיל להתמקד בדברים אחרים. ברגע שאתה עובר מפלטפורמה למוצר שהוא מוצר אדטקי, יש לזה השלכות על כל... הפיתוח של החברה חודשים וגם שנים קדימה. ועל כל משתמשי המוצר. ועל כל משתמשי המוצר, ויכול להיות שחלק ממשתמשי המוצר שבנו על איזה פיצ'ר מסוים, אתה תגיד להם, לא, תשמע, אנחנו לא...
עכשיו, אם זה היה משתמש שמשלם לך עשרות אלפי דולרים לחודש, כנראה שאתה יהיה טיפשי מבחינתך לזרוק אותו. אבל אנחנו כיוונו באמת לזה שמורים בכל העולם יוכלו להשתמש בדבר הזה, והצמיחה תבוא מהמסה, מהאורגני. וראינו שהדבר הזה באמת יכול לעבוד. ואז המנכ"ל שלנו הודיע שאנחנו באמת עושים את הפיבוט המלא להיות מוצר אדטק, ואז בדיעבד, זה היה תחילת הסוף ואנחנו לא ידענו את זה. היינו רצים, הייתה איתי עובדת מדהימה ג'סיקה, ואנחנו רצנו לבתי ספר ולירידים, והתחלנו למכור, באמת להיכנס, להתחייב לשנת הלימודים הבאה, אנחנו הולכים לספק את זה, ואז עוד בניתי סרטון ביוטיוב, איך אתה משתמש בטמפלט שעשינו, כדי לבנות בוחן ב5 דקות. שמתי את זה בכמה קבוצות של מורים בפייסבוק, קהילות, יום אחר כך, בערך 12 בתי ספר, או אפילו יותר, פנו אליי וכבר ביקשו להשתמש בזה, ויום אחר כך החברה נסגרה. עכשיו, איך החברה נסגרה? אנחנו היינו סטארט-אפ, אבל היינו סטארט-אפ שהיה חלק מחברה ציבורית, בשם AI מערכות שיחה, לשעבר פורמולה ויז'ן, לשעבר משוב מחשבים, חברה מאבות המייסדים של ההייטק הישראלי. ואחד ממנכ"ל החברה הזאת בעצם, דני גולדשטיין, לצערנו, הלך לעולמו מסרטן, ביוני 2022. בנוסף, כל החילוקי דעות האלה של פלטפורמה מול מוצר, יצרו איזשהו חילוקי דעות, לא אכנס לזה יותר מדי, בין מייסדי החברה, הסטארט-אפ, לבין החברה הציבורית. והדבר השלישי הוא שברגע שאתה סטארט-אפ שהוא בבעלות חברה ציבורית, כל הקטע של גיוס ממשקיעים, כל כסף צריך לעבור כמה מדורים עד שהוא נכנס. אם הוא ייכנס בכלל, עם האישורים, כאילו שאתה לא יכול עכשיו לגייס מאלה ואלה, כי אתה חברה ציבורית שמצגת סקטור מסוים. נכון, בדיוק. אז היו כל מיני בעיות לסטארט-אפ, בסופו של דבר, באמת באמצע יולי בשנה שעברה, נסגרנו. עכשיו, נסגרנו עם כוכבית. כמה ימים לפני כן, שוב, ידענו, היו כבר לחשושים שהמצב לא מזהיר. אמרו לנו שיש בן אדם שאולי יוכל להמשיך את החברה שלנו באיזושהי צורה. וכאן נכנס לתמונה איש עסקים מאוד מצליח בשם עמית בוהנסקי, שאנחנו קצת קראנו עליו, אני קראתי עליו וגיליתי שהוא בשנים האחרונות, יש לו משהו שקוראים לו מונבו, שהוא לוקח כל מיני סטארט-אפים שקצת נתקעו, ועושה להם מה שנקרא פיתוח עסקי על סטרואידים. לפעמים זה אומר לשנות כיוון לגמרי, לפעמים זה אומר לעשות כמה טוויקים בטכנולוגיה, ולפעמים זה אומר לקחת את המוצר ולעשות ממנו white label או SDK או כל מיני דברים אחרים, יש הרבה דוגמאות כאלה, וראינו שהוא עושה את זה כבר 20-30 פעם בשנים האחרונות, והוא טוב בזה. אז שם בעצם החברה נסגרה, המשכנו לבוא לעבודה, אבל לעבוד על קורות חיים, לשחק בוורמס וכל מיני דברים כאלה, מי שרצה. ואני, אמרו לי, באותו בן אדם שבא לעשות את הרעיונות, אבי אמר לעמית, תיפגש עם ערן. ונפגשתי עם עמית. קבענו חצי שעה, הוא ידע שיש טכנולוגיה, עניינו אותו בטכנולוגיה, הוא לא ידע מה היא עושה, ואני סיפרתי לו, והוא גם ראיתי שהוא מתעסק בעמותה בשם ליד, שמטפחת מצוינות בקרב תלמידי תיכון. ואמרתי, בן אדם כזה לא יכול להיות שהוא לא יתלהב ממוצר שמצליח בעולמות החינוך. אז הוא אמר שהרעיון מאוד מאוד מלהיב אותו, וכאילו קבענו חצי שעה, והוא בסוף החצי שעה אמר לי, בוא, אתה יכול להישאר עוד חצי שעה? עכשיו אני, ברמת, אתה יודע, תוכניות ואלוהים יושב וצוחק, הייתי אמור להגיע לאיזושהי פגישה אחרת, והפגישה בדיוק התבטלה. אמרתי לו, כן, יש לי עוד חצי שעה, כאילו. אז נפגשנו והתחלנו ככה לדבר על איך מקימים את זה מחדש, ואחרי חודש וחצי, כשהוא חזר מחול, התקבלה החלטה שאנחנו מקימים מחדש את החברה. אני הייתי העובד היחיד בחברה בעצם תקופה מסוימת. אחרי שכולם כבר שכחו קורות חיים, עזבו, הלכו למקומות כאלה ואחרים. לא, הוא קנה רק את הטכנולוגיה ולקח אותי. כאילו הוא לא יכול להמשיך מן הסתם לשלם לחברה שהיה לה burn rate די גבוה, כולל משרדים, כולל צוות של 10-11 עובדים. גם משרדים בתל אביב. משרדים בתל אביב. שוב, אי אפשר היה להמשיך את החברה במתכונתה הקודמת, כי היא עוד לא הגיעה לרווחיות. היו לנו כמה עשרות לקוחות, אבל עדיין לא הגיעה למצב של רווחיות. אז הוא אמר, כאילו, וגם, בוא נתחיל את זה עכשיו כמוצר אדטק. כמוצר שילך לשוק החינוך ולשוק למידת השפות ולמידת כישורי שיחה. בלי שום פיבוט, בלי שום כלום, אנחנו ממשיכים אתכם. ממשיכים את הפיבוט. בעצם התחלנו את הפיבוט הזה לא הושלם, הפיבוט הזה היה ברמה של... לא, אמרת שעמית לפעמים עושה פיבוט לאנשים, אצלכם הוא אמר, אני לא רוצה פיבוט, אני לא רוצה כלום, ערן, בוא נרוץ לתחום החינוך, בדיוק, keep going. אז I kept going. עכשיו, בדרך כלל מה שקורה, קונים מהר את הטכנולוגיה, מה שנקרא רוכשים את ה-IP, ורצים עם זה קדימה, ואפשר להתחיל לגייס כסף ולגייס צוות פיתוח.
במקרה שלנו זה היה יותר מורכב, כי החברה הציבורית עצמה התאחדה עם חברה אחרת. אז עד שכבר הגענו לסיכום על רכישת ה-IP, פתאום, התחלף משרד עורכי הדין, משרד החדש, רוצה את הכל מחדש. לקח לנו כמעט חצי שנה מהיום שבו ישבתי עם עמית, ליום שבו, כשאני מלמד סמינר על פיורד בנורווגיה, קיבלתי את ההודעה, הנשר נחת, קיבלנו את ה-IP. ורק אז יכולנו להתחיל לחקור את הקוד בעצם לעומק, ולראות מה עובד, מה לא עובד, וגילינו את השיפוצים הנדרשים. וכל הזמן הזה, כמו בשיר של פלוטניק, הייתי לבד, רוב הזמן הזה הייתי העובד היחיד בחברה. ואת הדבר הזה ניצלתי בשביל לעשות ולידציה. כי ראינו שאנחנו... מה זה קלידציה? ולידציה. מה זה ולידציה? ולידציה זה דבר שבלעדיו סטארט-אפ לא יכול להתקיים. אם אנחנו מדברים על כישורים שאתה לוקח מעולם התקשורת, אז אחד הדברים שלמדתי שעשיתי בעולם התקשורת ומאוד מתאים לסטארט-אפים, זה להסתכל על דאטה, להסתכל על נתונים, להסתכל על איך אנשים מגיבים למשהו שאתה עושה. וכשהייתי בערוץ 10 הייתי לוקח את רשימת האייטמים הכי נצפים ושולח אותם לעורך המהדורה המרכזית, הכי נצפים באתר. שלח אותם ב4 אחרי הצהריים לעורך המהדורה המרכזית, והוא צחק עליי, יום אחד יעשו מזה את הליינאפ של המהדורה, ואמרתי לו, למה אתה צוחק? אז כשאתה מסתכל על דאטה, אנחנו יודעים היום כמה זה חשוב. וולידציה בעצם זה אומר שאתה מסתכל, שאתה רואה שמה שאתה יצרת באמת עובד. בודק שיש שוק לפני שיש שוק. כאילו לפני שיש מוצר ביד. קודם כל משווק. זה לפני השוק. זה לראות שלקהל המאוד מצומצם, אתה לוקח מן הסתם, אתה לא מנסה את זה על מיליארד איש במקביל, אתה מתחיל עם מאות או עשרות, ואתה רואה אפילו על בן אדם אחד או שניים, לראות שזה עובד, שזה נותן להם ערך. כאילו, אבל אם אין חוד את המוצר ביד, אתה בודק רק את הרצון שלך לשאול את הבן אדם אם יש לו את הצורך במוצר הזה בשגרת היום-יום שלו. זה הכוונה לעשות מחקר שוק ברמה המקצועית. ידענו שיש את הצורך הזה, כי שוב, הרגשנו את זה מהשטח. ופיתחנו את המוצר. יש הרי הבדל מאוד גדול בין אני יודע לבין אני, כאילו, אני חושב לאני יודע. לא, יש גם הבדל בין אני יודע שיש למוצר הזה ביקוש, לבין אני יודע לעשות את המוצר הזה כמו שצריך. כלומר, לצורך העניין, אם אני אגיד לך עכשיו שאני ממציא גלימה שתאפשר לך לעוף, אני יודע שיש גלימה שאתה רוצה שתאפשר לך לעוף, ואני מוכר עכשיו גלימות כאלה. זה עדיין צריך לעבוד. אז מה שאנחנו עשינו באמת וגם בתקציב שאני רוצה שזה יעבוד אצלו. בדיוק. תגיד לי 10 מיליון דולר. אין לי, מצטער, כאילו, אני רוצה את זה, אבל לא. נכון. אז מה שאנחנו עשינו, אנחנו בעצם, אני בניתי, ישבתי עם מורות, אז עשינו את זה בבתי ספר במגזר הערבי, בעיקר בצפון הארץ, לא רק, אבל גם, ושם באמת בניתי עם המורות את התרגילים, ניסיתי איתן, עבד איתן, נתנו לתלמידים, היו פידבקים מהתלמידים, עשינו שיפצורים וכאלה. ושם ראינו באמת, העברנו אחר כך שאלוני פידבק לתלמידים, והם סיפרו שהביטחון העצמי שלהם בלדבר אנגלית, הרקיע שחקים. נתנו את זה גם במספרים, זה עלה מ-1 עד 4, מ-2.3 ל-3.8. אבל זה מעבר לזה. אתה ראית את הניצוץ בעיניים של המורות. זה היה ברמה של מפלצת מלוכנס ואיש השלג יתי, שתלמידים שבחיים לא פתחו את הפה בכיתה, פתאום הן רואות אותם מדברים, כי התלמידים התבקשו להקליט את השיחות, פתאום רואות את התלמידים מדברים 3 דקות באנגלית עם בוט. עם דמות וירטואלית, והם יצרו עם זה קשר רגשי. כלומר, סארה לא הייתה אפליקציה, סארה לא הייתה בוט, סארה הייתה חברה. בתקופת המונדיאל, אחת המורות אמרה, בואו נעשה בוט שידבר את התלמידים על המונדיאל, הם חולים על המונדיאל. עשיתי בוטית שמדברת עם, בוטית בכוונה אישה, אפילו שתדבר עם תלמידים על המונדיאל, איזה נבחרת אתם אוהדים, ואתה אומר פורטוגלי, תגיד, איזה בסה שקריסטיאנו רונלדו עף בפנדלים. עכשיו, את התלמידים זה שיגע, מה איך הבוטית יודעת? אני כתבתי את זה מאחורי הקלעים, כן? אבל לתלמידים זה באמת יצר קשר רגשי. ושם ראינו שהדבר הזה עובד. ועכשיו המטרה הייתה, ברגע שהיה לנו באמת את ה-IP ואת הקוד בידיים, אחרי היינו במשהו שעובד, בעצם הבנו שאנחנו בשלב ה-MVP, מה שנקרא. Most Valuable Product, לא? נכון? Most Valuable. Minimum Valuable. אני, כש-MVP עשיתי זה שני דברים, זה הייטק וזה NBA. כן, כן. ב-NBA זה ה-Most Valuable Player, ובהייטק זה כמובן Minimum Viable Product. אז לראות שיש לך משהו שהוא עובד, ועכשיו צריך לפתח אותו קדימה. וזהו, ועכשיו אנחנו באמת בספרינטים מאוד מואצים של פיתוח, וגם מוסיפים עוד כל מיני פיצ'רים לפלטפורמה, למשל את הדשבורד שהמורים יוכלו לעקוב אחרי הביצועים של התלמידים שלהם, ואנחנו תמיד מדברים על זה שאנחנו lifelong learners, ועל זה שהיום אתה צריך המון כישורים וצריך לעשות הכל. אז אני למשל, אחד הדברים שלמדתי בשנה האחרונה, כשאני התחלתי כעובד היחיד בחברה, אז קודם כל, אני בחיי, יש לי מנטייה מוזרה כזאת, קודם לעשות דברים ואחר כך ללמוד אותם. רציתי במקור, בתוכניות המקוריות, לעשות בשנה האחרונה תואר MBA. ולא יצא לי לעשות את זה, כי בגלל מה שקרה אצלנו בסטארט-אפ. אז יצא לי לעשות את זה פרקטי.
הלכתי ובניתי תוכנית עסקית חדשה עם אלכס מהצוות של עמית, והלכתי ולמדתי עוד קצת על אחורי הקלעים. לא הפכתי למתכנת בפועל, אבל הבנתי עוד קצת על התשתית שבה הדבר הזה עובד. ומכיוון שאין לי איש פרודקט היום, אז נהייתי חצי איש פרודקט בעצמי, והלכתי והתמקצעתי בפיגמה, ובניתי 100 מסכים לאפליקציה שלנו, של איך אני רוצה שהמוצר שלי ייראה, החלקים שעוד לא קיימים בו. ואת כל העיצובים ואת כל הדברים האלה למדתי לעשות בקנווה. כלומר, הכלים האלה, למה הכלים האלה גאוניים? כי הם נותנים לך שאתה לא למדת בחיים עיצוב מוצר, ולא למדת בחיים עיצוב, לעשות עיצובים שיראו מצוין. אז כל הדברים האלה אני למדתי והוספתי לסט היכולות שלי בעצם בשנה האחרונה, וגם אפילו ברמה של איך פותחים חשבון בנק לעסק. אז הלכנו וישבתי עם אלכס באמת בבנק הפועלים שם בהרצליה, וישבנו עם הבנקאי ולמלא מיליארד תפסים. גם של חברה בעם, לא סתם עסק. נכון, כן, חברה בעם, ואתה כבר לא חלק מחברה ציבורית, אתה חברה פרטית בבעלות של עמית, ולהוציא את הכרטיסיה, והמון ריצות עורכי דין והדברים האלה, וזאת התנסות פרקטית, שכנראה לא הייתי מקבל אם הייתי הולך לעשות בתואר, וגם לבנות את המוצר העסקי, להבין מה זה עלויות, וכמה אחוזים אתה צריך שולי רווח, וכל מיני דברים כאלה, וליצור. אז זה כיף מדהים ללמוד מאנשים כל כך מנוסים, וגם מעמית עצמו שהוא לא בן אדם, הוא חוויה, הוא תמנון של נטוורקינג, והוא אדם עם באמת יכולות וחוכמת חיים, ועשה אקזיטים גדולים למטריקס ולוורינט, איש שיודע מה הוא עושה. עמית הוא המנכ"ל, כאילו היה בעלים של מטריקס? לא, הוא לא היה בעלים של מטריקס, הוא עשה אקזיט למטריקס. עמית יש לו היום חברה שקוראים לה זומד, נסחרת בבורסה הקנדית, בטורונטו, אם אני זוכר נכון. עמית יש לו היום את החברה הזאת, והוא מעורב באזור ה-50 חברות. בוא'נה, איזה בן אדם. הוא חוויה, עמית הוא חוויה. באמת. עכשיו, ההחלטה ללכת עם עמית, באמת כעובד היחיד בחברה, וללכת למסע הזה, היזמי, זה לא משהו שאני חשבתי שאני אעשה אותו. אם היית שואל אותי על זה ביוני שעבר, כל חיי הייתי שכיר. עבדתי בדסקים, עבדתי עם אנשים, אני people's person. לשבת לבד בבית או לבד במשרד, זה לא אני. ואתה צריך באמת לעשות סוויץ' ברמה הזאת. עכשיו, מה שהחזיק אותי, א', זה האמונה שאני יכול לעשות את זה. כי כמו שאמרתי, במעריב שהיה צריך לעשות מדור ספורט חדש, ערן, שהיה צריך לערוך מדור ספורט חדש, אחרי שאני צריך לפטר שליש מכוח האדם הקיים בערב אחד, אגב, המצב שלי היה טוב, ישבנו באותו אופן ספייס עם מדור הכלכלה, שכולו פוטר באותו ערב, כי יחדו את העיתון עם משהו אחר, אז זה היה החלק השני. וגם שהייתה החלטת לעשות את האינטגרציה בין הדיגיטל לטלוויזיה ולרדיו בערוץ 10, אז גם זה הייתי אני. אז אמרתי, אוקיי, אז אני יודע לחבר אנשים, אני יודע להניע דברים, אני תמיד מחפש דברים של חדשנות, אני תמיד מחפש את הדבר הבא, מחפש איך אני יכול לחדש מעבר למה שכבר קיים היום. וזה אמרתי, אוקיי, fuck it, אני יזם. גם אם אני לא בהגדרה הייתי יזם, אז מיינדסט יזמי, מיינדסט שכל פעם מחפש את הדברים החדשים, זה... הקוצים בתחת של ללמוד, לדעת, להבין כזה, של להיות תמנון, אבל להיות מפוקס בו זמנית כזה. נכון, ואם שאלת איך זה קשור לעולמות התקשורת, אז כשאתה עיתונאי, אתה רוצה לדעת איך הדברים באמת עובדים. כלומר, אתה מקבל את ההודעה לעיתונות, וכולם יתנו את אותה כותרת. אתה רוצה להבין למה. אתה רוצה... האינסטינקט הבסיסי זה להבין למה. למה דברים כאלה קורים? כלומר, לא רק בסוף מה ההצהרה, אלא מה בא מאחוריה, מה הרקע, מה הדבר הזה. בשביל זה יש מה שנקרא את אלמנט הפרשנות. היום כולם יתנו את אותה כותרת, מי שיש לו את הפרשנות הכי טובה, כנראה אתה תקרא אותו, או תקשיב לו. או שמי שיודע לתת לי את ההתראה שהיא הרבה יותר מושכת את העין. נכון, אבל זה הרבה פעמים... זה לפעמים אנשים יורדים נמוך. אני רואה היום כל מיני אתרים שאני לא אצטט אותם, לא אתת להם את הפרס של להזכיר אותם. אתה יודע, יש עכשיו עבודות בכביש במשך יומיים, בשורת איוב לנהגים, אל תתקרבו לזה. בסדר, עושים שם עבודות בכביש חוסמים נתיב. כאילו, אז זה באמת מגיע היום לתאומות מגוחכים. אז בתור עיתונאי... כמו שהזכרת, וסליחה שאני אצא אותך, היום כל אחד מתחרה על דעת הקהל. נכון, ועל תשומת הלב כאילו, שלך. מי שיש לו יותר אנשים שצופים פה, יותר השפעה, וזה משמש אותו, בין אם זה בפן הכספי, בפן העדתי, כאילו של להוד אותו, או בפן היותר מזה. עוד שנייה, אנחנו נמצאים בתקופה שהיא חגיגה וקרנבל לחדשות, בעקבות מה שקורה עכשיו במצב במדינה, שיותר נהנים להראות כמה כותרות רעות וכמה
לאו דווקא שם מצבה, אבל בשביל להשיג את דעת הקהל בכזו תקופה. נכון, אתה צריך ללכת לקיצוניות, ואנחנו ראינו את זה גם באלגוריתמים של הרשתות החברתיות, ככל שאתה יותר קיצוני, אתה תשיג יותר תשומת לב, וזה אגב גם בפוליטיקה עצמה, למרבה הצער. ואתה יכול לראות שאותו, כאילו, הערוצים שונים גם יפרשנו, כאילו, את אותו מקרה, להסתכל עליו בקיצוני לגמרי. בדיוק. זה נגיד כאילו קורה עכשיו משהו, אז זה יפרסם את זה בתור הממשלה אשמה, וזה יפרסם את זה בתור האזרחים אשמים, נכון. וזה... שזה כל כך, וואי, זה כל כך מתחבר לי. תראה, אחד הדברים שעשיתי כשהייתי העורך הראשי של ננה 10, היו לי 5 עורכי מדורים נינג'ות, בעיקר אורחות. שרון, יעל, מיכל, חנית ויוסי. 5 מדורים, צוות מדהים, רצתי איתם כמה שנים ביחד, הצוות הכי כיפי שעבדתי איתו בחיים. וגם אתה צריך להתחרות על תשומת הלב. אז קודם כל אתה מנסה את האלגוריתמים, רואה מה אתה עובד, מה לא עובד, והיו לי 2 כללים איתם. אמרתי להם, אתם יכולים לעשות קליק בייט, אבל בשני תנאים. א', שהמידע, שאתם לא משקרים. ב', שהמידע שנמסר בכותרת אכן יופיע בפנים. אם אתה עושה למה הדבר הזה והזה ישנה את חייך, אז בכתבה שבאמת יהיה כתוב למה הדבר הזה ישנה וישנה את חייך. ואם הוא לא ישנה את חייך באמת, אבל הוא כן יגרום לזה שאתה תוכל לשלוח הודעות יותר בקלות, אז שוב אנחנו צריך להיות עדין עם הדבר הזה, כי אתה לא רוצה לרדת לזה שאנשים יצחקו עליך ויפסיקו להאמין לך. אם איבדת את האמון, שם זה נגמר. אבל אתה חושב שאפשר לאבד את האמון היום? כן, בטח. תראה, היום יש ערוצי חדשות, שוב, בלי להיכנס לאיזשהו צד, יש ערוצי חדשות שאנשים היום לא ירצו לצרוך אותם מראש, ולא יאמינו מראש לאף מילה שיהיה כתוב בהם, גם אם יראו לך את זה קורה מול העיניים. במקרה הזה איבדת את האמון. ושוב, לא אכנס כאן לפוליטיקה, חד וחלק שזה, לא מכניס פה את העניין הפוליטי בכלל, אבל אני פשוט אומר שזה לא איבוד האמון בעיניי, כמו שאם מישהו יודע לשים כותרת קליק בייט, אז זה, אתה מכיר את הסיפור של זאב, אז גם בפעם האלף בן אדם יכול ליפול לזאב הזה, כי אולי הפעם זה נכון, כי אנחנו בדור של פומו, שכל אחד הוא fear of missing out, הוא רק מפחד לאבד את המקום שלו, ואני חושב שכן, יש שם כל כך הרבה קליק בייטים, שאי אפשר היום לאבד את האמון של דעת הקהל, כל עוד יש לך את הכותרת הפיקנטית הנכונה, וזה סטאפקה, אני אשמח לשאול אותך. זה תלוי בקהל. קהל מתוחכם, אני בפעם הבאה שאני אראה באותו אתר את הכותרת בשורת איוב לנהגים, אני כנראה יודע שיש עבודות וחוסמים נתיב אחד. אני כנראה לא אתקרב לשם גם ככה, כי אני מעדיף תחבורה ציבורית. אבל דונלד טראמפ, כשבאמת רכב על גלים של פייק ניוז, עלה לשלטון בארצות הברית, מוכח מחקרית, מוזמנים לבדוק אותי, בזכות ציבור שברובו לבן ובלתי משכיל. ציבור כזה נתון יותר בקלות למניפולציות. אם אתה למדת תואר אקדמי, ואתה יודע שאם אני נותן לך עכשיו כותרת, אתה צריך לשאול למה, ולעומת זאת, אם אתה עכשיו כל חייך לא למדת ולא עבדת ואין לך עיסוקים, והיום קל הרבה יותר להשפיע עליך, אז אם אני אתן לך את אותה כותרת ואתה למדת, אתה תגחגח על זה, והבן אדם השני יגיד לך, וואי, זה נכון, באמת יש. אז סיפור הכי מפורסם כמובן זה הפיצריה בוושינגטון שמישהו הגיע אליה חמוש ובא להרוג שם את האנשים כי הוא קרא שהילרי קלינטון סוחרת שם בילדים. לא משנה. בקיצור, זה ככה אוף טופיק, אבל אני רק אגיד שבעולמות האלה ועוד רגע נחבר את זה בחזרה גם לתחום של הייטק, אתה צריך לראות שמשהו עובד, ואם אתה רואה שאנשים באמת מתחילים לגחך, קודם כל, אם אתה מכוון מראש לקהל הכי נמוך, את המוצר שלך, זה דבר אחד. אבל בדרך כלל זה קהלים גם בקהלים האלה, קודם כל, יש לך תחרות מאוד גדולה. כלומר, אתה צריך למצוא נישה מאוד ייחודית, כדי לעשות את הדברים בצורה אחרת. לעשות את הדברים בצורה שתעבוד ושתבדל אותך. היום כולם שואלים אותך בכל המצגות משקיעים מה USP, מה Unique Selling Proposition שלך, או מה UVP, Unique Value Proposition. ואתה צריך לדעת שאתה עושה משהו בדרך שאחרים לא עושים אותו. ואם אתה מצליח לעשות את זה, מצאת פרודקט מרקט פיט ועשית לזה ולידציה, חלק מהדברים כבר עבדו. עכשיו, דיברנו על עיתונות, ואחד הדברים שרציתי תמיד לדעת, זה איך עובדות פגישות עם משקיעים. אתה קורא בחדשות כותרות, האלה גייסו ככה מיליון, האלה גייסו מיליארד, האלה גייסו וזה, ואני אף פעם לא הייתי בתהליכים האלה, אני אף פעם לא הייתי בפגישה עם משקיע. אחד הדברים שהתאפשר לי בזכות עמית, זה ללכת למשקיעים בעצמי. כלומר, בקוקו עשו את זה המייסדים, כי משקיעים רוצים לדבר רק עם המייסדים, ותמיד תהיתי, אם מעבר לכל הבעיות, האם אני הייתי יכול לספר את הסיפור שלנו בצורה שתגרום למשקיעים להתלהב יותר. ועכשיו שהלכתי למשקיעים, באמת היו הרבה משקיעים שהתלהבו, אבל בגלל הסיפור שסיפרתי לך על ה-IP, על הרכישה של הטכנולוגיה, בעצם לא יכלתי לבוא ולהגיד למשקיעים, אני יודע שהדבר הזה יעבוד החל מחודש X, החל מחודש Y. היום אני יודע,
אם הייתי פוגש את המשקיעים, כאילו. היום זה עובד, אם הייתי פוגש את המשקיעים האלה בתקופה של היום, אני מאמין שגם היינו מצליחים, אנחנו שוב באמצע סבב גיוס כרגע, אני מאמין שהיינו מצליחים, שזה היה עוד יותר קל, ושהסגירה הייתה הרבה יותר קלה. וזה היה החלק הבאמת קשה, אני חייב להגיד. אז הייתי שמח ככה, אתה אומר, פגישות עם משקיעים וזה, דבר איתי פרקטי, תן לי איזה טיפים לפגישות עם משקיעים, דברים וואלה, שבאמת למדת והיית שמח לשתף אותנו ככה. אחד הדברים שהכי שמח שיצא לי לעשות זה לפגוש את הסטארט-אפיסטים מהצד של הקורפורט, מה שנקרא מצד התאגיד. ב-2018-2017 היה בחור בשם אבישי עובדיה, שהיה לו כלי מאוד מאוד שימושי לכתבות. מאוד אהבתי את הכלי שלו, התמנו את הכלי הזה באתר, ואחרי כמה שנים, כשאני בשנה שעברה הולך להיפגש עם משקיעים, אז עמית נתן לי את הטיפים שלו, והלכתי ועשיתי, אתה יודע מה זה זאפרודר פילם? זאפרודר פילם זה מונח ללכת ולבדוק מה השתבש. זאפרודר פילם זה הסרט, רצח קנדי, הלכו אחר כך ובדקו בסרט, שקראו, אם אני זוכר נכון, מי שצילם את זה קראו לו זאפרודר, אז זה נחשב כאילו ללכת ולעשות מה שנקרא נתיחת גופה, להבין מה לא עבד בפעם הקודמת, למה לא הצלחנו לגייס. ישבתי עם המנכ"ל הקודם, ישבתי עם ה-CFO הקודמת, כל אחד נתן לי את ההסברים שלו. אינדוס לאחור של כישלון. אינדוס לאחור של כישלון, בדיוק, להבין מה לא הלך. אז בין אחד האנשים הלכתי למשל למשקיעה, מישהי שאני הכרתי אותה דווקא מתחום הספורט, ושאלתי אותה למה הם לא השקיעו בנו. והיא נתנה לי תשובה מאוד כנה, מאוד יפה. והלכתי לעוד בן אדם שבכלל לא היה מועמד, כי הוא בכלל משקיע בקרנות של סייבר, אבל אותו סטארט-אפיסט, אבישי, שפגשתי אותו גם באיזו תחרות אחרת, אז הלכתי וישבתי אצלו במשרד, אמרתי לו, אני לא רוצה שתשקיע בי, אבל בוא תספר לי מה משקיעים מחפשים. אז אני אגיד לך מה הוא אמר שמשקיעים מחפשים. הוא אמר שמבחינתו משקיעים מחפשים כמה דברים. הם רוצים לראות שיש לך שוק, הם רוצים לראות שהמוצר שלך מספיק ייחודי, הם רוצים לראות שיש לך את הצוות המתאים, והם רוצים בשלב מסוים להתאהב בך. לא לצאת איתך מחר לדרינק, אבל הם רוצים להבין שיש לך את התשוקה הזאת בעיניים, שיש לך שאתה לא עוצר בשום דבר. שיש לך את הלמה. שיש לך את הלמה. וכשיש לך את הלמה, דברים אחרים מסתדר, יש לך את הלמה, ויכול להיות שיהיה לך גם את הכמה, יהיה לך גם את הכסף. זה שוב, זה לא חד ערכי. יש פעמים שאתה תבוא עם הטכנולוגיה עם הרעיון הכי טוב, ויומיים אחר כך תגלה שגוגל הוציאו אותו. ויכול להיות שאתה תבוא ויהיה לך את הצוות הכי טוב, ויום אחר כך ה-CTO שלך, שהוא מומחה לדבר הזה, יערוק ויקבל. שוב, דברים תמיד יכולים להשתנות. שוק, מוצר, טכנולוגיה, שהיא מספיק ייחודית, גם כדי שלא יאכלו אותך מחר, וצוות טוב, וזה שהמשקיע יאהב אותך, אלה דברים שממה שהבנתי הם must. והשילוב הזה בין כולם באמת יכול להניב לך את ההשקעה. עכשיו צריך להבין, פגשתי גם לא מזמן, איזה יזם, סטארט-אפיסט אחר בתחום החינוך, שסיפר לי שהוא באמת עשה 300 פגישות בכמה חודשים, ברמת היפים 5, 6, 7 פגישות ביום, והיה לו ממש ממש קשה לגייס, בסופו של דבר הסטארט-אפ שלו נסגר, ואני בטוח שכוונותיו לא היו רעות, ושהוא לא עשה את זה בצורה רעה. קודם כל, התקופה עכשיו היא תקופה לא יודע, אם שמעתם, יש כמה דברים שקורים בישראל, משקיעים ישראלים בעיקר, פחות ששים לשים את הכסף, ומשקיעים בחול, פחות ששים לשים את הכסף בישראל. אז זו תקופה שיכולה להיות די מבאסת. ועדיין, בסוף, אם אתה תהיה טוב, מספיק, יש סיכוי שתצא מזה עם הכסף, אז לא להתייאש גם אם אתה מקבל את הלא השלישי, החמישי, ה-20 וה-50. יש מספיק סיפורים כאלה של אנשים שבסוף כן הצליחו. וואי, תשמע, פשוט, אם יש משהו שאני לוקח, אם בעתיד אני אצא לבוא ולהיות מול משקיעים, פשוט להיות אותנטי, להראות שיש לי ערך להביא לשולחן, ולתת את הלמה, הכי גדול שאפשר, כאילו, לתת ולהבין כאילו שזה win-win situation לכולם, בואו נראה איך אנחנו מריצים את זה בצורה הכי טובה. זוגתי, ענת, אמרה לי משפט שהיה מאוד מאוד נכון. אם דיברנו על מה צריך לשנות, שאתה עובר מעיתונאי ליזם, עיתונאי להייטקיסט, אתה יכול להיות מנהל שיווק, אתה יכול להיות מנהל תוכן, אתה יכול לעשות המון דברים שקשורים. הרבה עיתונאים שהכרתי הלכו ונהיו אנשי הייטק פנטסטיים. בתור עיתונאי אתה תמיד מחפש את האחורי הקלעים, את השלילי. בתור יזם, אתה צריך לעשות קצת fake it till you make it. כלומר, אתה חייב הרבה פעמים להגיע, ואם הבן אדם בצד השני הוא העיתונאי, הוא שואל אותך למה אתה תיכשל, אתה צריך להסביר לו למה אתה לא. והדבר הזה, זה סוויץ' מחשבתי אני מודה, היה קשה לעשות, אבל בסופו של דבר אני הבנתי, שהדבר הזה, אם אני לא אאמין שהוא יצליח, אם אני לא אשדר שאני מאמין שזה יצליח, אף אחד לא יאמין לי.
אני צריך להיות משוכנע ב100% שהדבר הזה יצליח, ואני ידעתי, גם באותם כמה חודשים שהייתי העובד היחיד, ושהייתי רץ לבתי ספר ורץ לפגישות, ויודע שאין לי צוות פיתוח. גם אנשים יבקשו עכשיו פיצ'ר, אני לא יודע מתי אני אוכל לספק להם אותו. ידעתי שאנשים מחכים לדבר הזה. וידעתי שהדבר הזה יכול לשנות חיים של אנשים. אנחנו יודעים גם כמה אנגלית היא דבר חשוב. אנגלית דבורה היא דבר חשוב, למשל. כישורי שיחה. ומספיק אנשים האמינו בי, והאמינו במוצר, שנתן לי את הדרייב להמשיך. שמע, פשוט תאמין, תילחם, כאילו לא... ובכל זאת, הייתי רוצה לשמוע, כאילו סיפרת על הרבה רגעים של... היה קצת פחות זה, אבל אם יש נקודה ספציפית שאתה יכול להצביע לי, בוא'נה, זה היה רגע של באמת, באמת לא ידעתי איך אני קם ממנו. תראה, שוב, לא היה לו רגעים... בספורט אחד הדברים שאתה לומד זה שתמיד יש את המשחק הבא. ואם לא את המשחק הבא, אז יש את המערכה הבאה, ולפעמים יש את המהלך הבא. ואותי, אני באמת עמדתי בפני שוקת שבורה כשהסטארט-אפ שלנו נסגר, ועוד לפני שהגיע הרעיון של עמית, כי אני אמרתי לעצמי, כל כך הרבה סטארט-אפים נסגרים בגלל שהם לא מצאו את הפרודקט מרקט פיט, בגלל שהם לא פיתחו את הדברים הנכונים, ואנחנו מצאנו, ואנחנו הלכנו לכיוון הזה. ודווקא עכשיו, כשדברים התחילו להסתדר, וזאת הייתה נקודה שהייתה יכולה בקלות להיות נקודת שבירה, ושוב, זה לא... זה שבירה ברמה שאתה מרגיש שבנית מגדל במשך שנים, אבן על אבן, אבן על אבן, ופתאום הכל נופל. עכשיו, אני כנראה הייתי מוצא עבודה גם אם לא הייתי ממשיך במסלול הזה. ממש באחד הימים האחרונים שלי במשרד, בימי קוקו-אב, העברתי הרצאה לחברת פינטק ישראלית מאוד מצליחה, על צ'טבוטים. אני, שבכלל לא ידעתי כלום על צ'טבוטים לפני 2.5, חברת פינטק מביאה אותי להרצות להם על צ'טבוטים, כן? כי באמת התמקצעתי בנושא. ואמרתי להם בסוף השיחה, כאילו דיברתי איתם ואמרתי, אפשר לעשות זה ואפשר לעשות זה, ואז אני מסיים את השיחה ואני מדבר עם אלה שהזמינו אותי ואני אומר, תקשיבו, עכשיו שסיימנו את השיחה אני יכול לספר לכם שהסטארט-אפ שלי נסגר, והם הציעו לי לבוא ולעבוד אצלם גם. אז כאילו, אז שוב, מבחינת כישורים הייתי כנראה מוצא משהו. וכל הסיפור הזה של החלפת מיינדסט, כמובן שחייבים סביבה תומכת, משפחה מדהימה, ענתי ושני הילדים שלי, כל הזמן חיזקו וכל הזמן האמינו ונתנו את הגב כל הזמן. שוב, גם צריך לראות שמן הסתם יש לך את הגב הכלכלי, שאנחנו לא מיליארדרים ואני לא נוסע בטסלות וגר בפנטאוזים, אבל צריך לראות שיש לך גב כלכלי שאתה אומר, אני יכול עכשיו ללכת להרפתקה שכמה חודשים אני ארוויח פחות, בגלל הפוטנציאל שיש לדבר הזה להתפוצץ בהמשך. אז צריך שכל הגורמים האלה יהיו שם. והיו הרבה בקרים שהייתי קם, הלוז ריק מפגישות. אני יושב, אין לי עם מי לדבר, כאילו אין לי צוות, אין לי לקוחות, אין לי פיתוח. אני יושב, כותב, כאילו מנסה לחשוב על זה, מנסה ליצור עוד קשר, מנסה, והייתי ממלא לעצמי את זה, הייתי הולך למיטאפים, והייתי הולך לבתי ספר, והייתי הולך, יותר מזה, אני אספר לך משהו. היינו בגמר, התקבלנו, אחת התחרויות היוקרתיות שהתקבלנו אליהן, תחרות שקראו לה SEL Challenge, SEL Social Emotional Learning. והתקבלנו שם לגמר, היו 330 חברות שהגישו מכל הארץ, ואנחנו אחד מ9 מיזמים שעלו לגמר. וביום שבו סגרו את קוקו-אב, המייסדים הודיעו לחברה, למארגני האתגר, שגם עבדו רק מול המייסדים ומול מישהי אחרת בקוקו-אב, שאנחנו יוצאים מהתחרות. אותי הם לא עדכנו. אני הייתי בטוח שאנחנו ממשיכים שם. וכשאני החלטתי באמת ללכת עם עמית למסע הזה, אז אני באתי לאנשים, אמרתי, אוקיי, טוב, נו, מתי הפגישה הבאה? אמרו, מה הפגישה הבאה? אתם בחוץ. אמרתי, מה אנחנו בחוץ? רדפתי אחריהם כדי שיחזירו אותנו פנימה, ולא הצלחתי. כמה שבועות אחר כך הם עשו ערב השקה לדבר הזה. אני מבחינתי, כמו שאומרת המשוררת א' זק, בוא תראה מה פספסת. אני מבחינתי, המטרה שלי, הלכתי לדבר הזה, כששוב, אין לי חברה, יש לי שם לחברה, Beyond Virtual, אבל אין לי חברה, אני לא יודע מתי הדבר הזה יעבוד, אבל אמרתי, אני כן רוצה לראות, ללכת ולדעת שהאנשים האלה יכירו אותי. ידעו שהדבר הזה חי, הדבר הזה נושם, הדבר הזה ימשיך להתקיים, אם זה לא היום, זה עוד שבוע, זה עוד חודש, זה עוד שנה, זה יתקיים. ויותר מאוחר, אותה עמותת בוגרי 8200 שארגנה את ה-SEL Challenge, גם הייתה בין השופטים, בתור סגירת מעגל יפה, בתחרות של מכללת לוינסקי וינגייט, שזכינו בה, ושעלינו בה לגמר. אז אני אומר, גם זה
שהלכתי לראות את מה שפספסתי, ושישבתי שם עם אנשים שאני לא מסוגל לספק להם את המוצר. ואני לפני כמה חודשים הסתובבתי בכנס מיטל, כנס של השכלה גבוהה, ואנשים הסתכלו עליי שם כמו האמא הפולניה שמסתכלת על הרווקה המסכנה בארוחות המשפחתיות, ומתי תתחתני כבר? אנשים הסתכלו עליי, אוקיי, התחלנו פרויקט, מה קורה? מה העניינים? מתי? וכשאתה לא יכול לספר לאנשים זה קשה. אז אתה מנסה למשוך אותם, שוב, לא בשקרים. אתה אומר להם, שוב, אני משקף לכם את המצב. אגב, עוד אחד מהמקרים האלה. עשינו פיילוט עם אחד מבתי הספר, במסגרת אקסלרטור של אדג' של מכללת תורנים שהיינו בו, ואחד מבתי הספר, נסיים את המשפט הזה, מה שעשינו לו פשוט לא עבד. לא הצליח. ושלחתי להם בסוף הזה מכתב למנהלת, וכתבתי להם הכי בכנות, אם הייתי יודע מראש, לא הייתי הולך איתכם לזה. והיא מאוד העריכה את זה, היא כתבה לי שתודה רבה על הכנות, ואנחנו אולי נמשיך לעבוד בעתיד. וואו, מדהים גם שהיית מספיק מוכן לעמוד מאחורי הדברים שגם פחות הצלחת, ויכולת לקחת עליהם אחריות. והייתי רוצה לדעת, משהו שבאמת, באמת, באמת, ואני חושב שמסקרן אותי בכל התהליך הזה, זה איפה אתם נמצאים היום, בין אם זה ברמה חברתית בישראל, אפילו מחוץ לישראל, כאילו לשתף אותנו טיפה איפה אתם נמצאים היום. אז זהו, אז היום סוף סוף אנחנו יודעים מתי המוצר יעבוד. יש צוות פיתוח שעובד על הדבר הזה בצורה מאוד רצינית, ומן הסתם אני משתף איתם פעולה ועובד איתם, וזה כיף שסוף סוף יש לך צוות, שאתה יכול לבקש ממנו דברים, והם עושים אותם. זה הייטק מטורף, אחרי מה שהיה לי ברוב השנה האחרונה, אז זה צוות, ויש כבר עוד מכללות ורשת בתי ספר, גם בארץ, יש אוניברסיטאות בעולם שכבר התחילות לעבוד איתנו בשנת הלימודים הקרובה. אני שוב, הייתי יכול להתחיל בהרבה יותר גדול, אבל לא רציתי להבטיח לאף אחד כלום לפני שאני יודע שזה עובד, ולפני שאני יודע שיש לי טיימליין שאני יכול לעמוד בו. אז אנחנו נתחיל השנה עוד יחסית בקטן, אבל אני מאמין שאנחנו נוכל תוך כדי השנה להוסיף לעצמנו עוד ועוד מקומות. בדיוק שודרה עלינו, יום שלישי, אתמול שודרה עלינו כתבה בכאן, לא עלינו, כתבה שבה הופענו בתור פתרון לשילוב בינה מלאכותית בהוראת שפות, והדבר הזה רק ילך ויצמח. זה לא רק להוראת שפות, נגיד, זה לכישורים חברתיים, כישורים מה שנקרא soft skills, זה יכול להיות לכישורי פרזנטציה, זה יכול להיות לכישורים לניהול משא ומתן במקומות עבודה, זה יכול, אנחנו לא מחליפים את בני האדם, אנחנו מחליפים את המקום שבו אין בני אדם, שבו אתה מרצה ויש לך 500 סטודנטים או קהל יעד של 50,000 ואתה רוצה דמות שלך שתוכל לנהל אינטראקציה שמזכירה את האינטראקציה שלך איתם, ובכך אתה תיתן ערך לאנשים. אז אנחנו לא מחליפים את בני אדם, אנחנו עוזרים לבני אדם. ושם אני מאמין שיש לנו ערך גדול, למרות שזה שוק מאתגר, אבל כשאנחנו באים עם גישה של מוצר שהוא end-to-end solution, בעצם פתרון שבא עם חשיבה פדגוגית של אתה גם נותן לאנשים להכניס את התוכן שלהם, גם נותן להם את החוויה עצמה של הדיבור עם האבטר, וגם נותן להם לראות את התוצאה, בעצם אתה הולך איתם את כל המסע הזה, וזה משהו שכמעט אין היום כלים בשוק, אין היום הרבה כלים שמתעסקים באימון בשפות, אלא בעיקר בהוראה של מילים, משפטים וכדומה. אז אנחנו רואים שהדבר הזה באמת כבר עכשיו תופס תאוצה מאוד רצינית, יש השקעות, ואנחנו נצליח, אני האמנתי בזה כל הזמן, ועמית האמין בזה והאמין בי ואני מודה לו על זה, ועכשיו אנחנו ממש מקווים שאנחנו רגע לפני הפריצה ומה שנקרא, ועכשיו עם הקובץ, ועכשיו עם ההצלחה, וכן. שמע, לגמרי מדהים. אני שמח ככה לקראת סיום שתיתן לנו ככה, לא יודע אם להגדיר את זה, טיפ ליזם או היזמית ששומעים את זה וטיפה חוששים, או איזה משהו שאתה חושב ששתי דברים שאם היית יודע אותם יותר מוקדם, היו יכולים להקפיץ את ההצלחה שלך בצורה הרבה יותר טובה, וכן, איזה טיפ כזה. המון דברים אני יודע שהיום בדיעבד היו מקפיצים אותי אחרת, כלומר יש היום הרבה דברים שאני יודע שאם הייתי לומד אותם קודם ולא לומד אותם תוך כדי תנועה, יכול להיות שהייתי עושה אותם טוב יותר. זה אגב גם בתקופתי כעיתונאי וגם בתקופתי כהייטקיסט, כלומר להבין תרבות של הייטק זה עדיין לא תרבות של עיתונות, זה דברים אחרים. ויכול להיות שהמעבר שלי היה מהיר מדי. וגם העולם הזה של יזמות, אני אומר מראש שזה לא לכל אחד. זה לא לכל אחד. כי יש אנשים שכל חייהם שכירים, עובדים בעבודות מצוינות, מרוויחים יופי של כסף וכיף להם, וזה בסדר. להיות יזם זה אומר לרוץ עם הרעיון שלך דרך קירות. ולרוץ גם כשאנשים מסביב, לא יודע אם הפסיקו להאמין בך, אבל כבר חושבים שהדבר הזה לא יעבוד. ואני התעקשתי להמשיך את הדבר הזה שהתחלנו. היו ימים, באמת, היו ימים זיפט. ימים שאתה קם בבוקר ובאמת האופק נראה חשוך. אבל ברגע שאתה יודע
שאנשים מחכים למוצר שלך, שאתה הולך לשנות חיים של אנשים, שיש לך את הלמה, אז הרבה יותר קל עם האיך. וזה משהו שבאמת ליווה אותי, גם בתקופות שהיו קשות, ואגב, כל החיים. אני יודע שהרבה פעמים כשיש לך מטרה בסוף, וכשאתה יודע שהדבר הזה בסוף צריך לעבוד, אז כל הדברים הפחות טובים שאתה עובר בדרך, ואני לא אגיד מילים גסות, שווה את זה. והמסע הוא מדהים, רותם. זה מסע שאתה בסוף מסתכל עליו, ואתה אומר, וואי, עברנו חתיכת דרך לדבר הזה, כמו שהשר פלד, תתה, we made it, וזה באמת חוויה לעבור אני מצטט פה גם את המשוררת אנה זק, וגם את המשורר פלד, זה כיף. כאילו בסוף, אם אתה באמת אינטואיט, ואם אתה רוצה לעשות את זה, אז חוויה. זה סוג של חוויה שאני באמת לא האמנתי על עצמי, אבל כשאתה lifelong learner כזה, כשאתה בן אדם שפתוח להתנסויות חדשות, שאתה יודע לקחת קישורים, דברים שלמדת ולנווט אותם לאזורים אחרים, עם ראש פתוח, אפשר להגיע רחוק. אז הייתי שמח, ככה, לסיום, הזכרת הרבה משוררים טובים, אבל תן לנו איזה ספר טוב ככה, שהיית ממליץ. קודם כל, הנה דוגמה למשהו שהייתי יכול לקרוא קודם, והייתי מבין הרבה דברים. The Lean Startup, הסטארט-אפ הרזה, שיצא גם בעברית לפני כמה שנים, ספר שאם אתם הולכים לסטארט-אפ, בטח אם אתם אנשי פיתוח או מוצר, חייבים לקרוא. מעבר לזה, יש הרבה ספרים שאני אוהב מאוד מאוד לקרוא, אבל הם לא כל כך קשורים לסטארט-אפים, אז אני אמליץ על ספר שהפך, אני קראתי אותו לפני שהוא נהיה מיינסטרים, לפני שהוא נהיה סדרה, ובטח, וכן אחרי שהייתה קורונה, ספר שקוראים לו תחנה 11, של אמילי סנט ג'ון מנדל, סופרת קנדית שכתבה על עולם שכמעט כל האנושות נמחקה בגלל מגפה, תסריט דמיוני לגמרי, שלא יכול לקרות כמובן, ומה קורה אחר כך בעיקר. והיא כותבת את זה בצורה מדהימה, אחר כך עשו על זה סדרה, לא ראיתי את הסדרה. לסיום אני חייב לשתף, כי הרבה פעמים אנשים אומרים, never give up, never give up. never give up כמנטרה, זה מאוד נחמד לרוץ עם זה קדימה. אבל אם אתה עושה את, אבל יש בצד שני את המשפט של איינשטיין, על לעשות את אותו דבר פעם אחרי פעם, אל תעשה את אותו דבר פעם אחר פעם, תעשה משהו קצת אחר. תנסה, אם זה לא עבד, כמו שאמר לי, 100 פעמים, 100 דברים, 99 ייכשלו, תנסה לראות איפה זה כן עובד, תנסה לראות איפה אתה נותן את הערך הייחודי. ואז באמת תוכל לרוץ קדימה, ואני אסיים בציטוט של בייב רות, שחקן הבייסבול האגדי, שהוא אמר, It's hard to beat a man that never gives up. עכשיו, איך אני מכיר את הציטוט הזה? כי לא מזמן מישהו שלח לי כזה cold email, ערן, אתה רוצה איזשהו שירות שאני לא צריך, והוא חתם את הדבר הזה במשפט הזה של בייב רות. זרקתי את המייל לספאם, כי הוא באמת לא מעניין אותי, אבל הנה, את הציטוט שלו, אני זוכר. תודה רבה, ערן. בשמחה, רותם. היה כיף גדול. מקווה שאתם נהניתם וקיבלתם הרבה ערך, ואם נהניתם, אתם מוזמנים לדרג את הפודקאסט הזה בפלטפורמה שבה אתם מאזינים וצופים, ובאמת, היה לי לעונג. גם לי, רותם, תודה רבה רבה.